שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אתם שוב איתי בתוכנית האימות ואנחנו מפארק גני יהושע. אנחנו הולכים לעסוק היום במספר נושאים מאוד מעניינים. האם מתבצע בישראל ניסיון הפיכה דרך מערכת המשפט? האם צריך לחייב לימודי יהדות באקדמיה על מנת לקבל תואר אקדמאי? ושאלת הכותרת הגדולה, האם ישראל היא דמוקרטיה? אז בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך דביר, מה שלומך? הכל בסדר רובי. אתה היית אצלנו בתוכנית, מי שלא זכה עדיין להכיר אותך, בוא ספר מעט על עצמך. אז אני דביר, בוגר תואר שני במשפט בינלאומי מהאוניברסיטה העברית, פעיל בליברלים במרץ, חבר ועידת מרץ, ובכללי פעיל זכויות אדם כדי להפוך את המדינה שלנו לדמוקרטית יותר וטובה יותר. אז מבחינת הפעילות שלך ביום יום, אני אשמח ככה שתספר לי מה אתה עוסק. אז בגדול אני חלק מקבוצה ליברלית שמאמינה בשוק חופשי, זכויות אדם, הסדר שלום מול הפלסטינים, ולנושאים שאנחנו מקדמים, החל מלגליזציה של מריחואנה, החל מקידום שוק חופשי. ליברלים בתוך מרץ. כן, זו קבוצה חדשה וזה מה שאנחנו עושים. בסדר גמור, אז אני מיד אחזור אליך, אני עובר לעורך דין אילן ציון, כולם כמובן מכירים אותך, אבל הבודד או בודדים שטרם זכו להכיר אותך, אני אשמח שמעט תספר על עצמך. טוב, אני עורך דין מזה 24 שנה. אני מנהל מתמחה בניהול משפטים, בייחוד בתחום האזרחי ובמנהלי. אני מייסד התנועות שהקימו את גדר ההפרדה של מדינת ישראל, תנועת גדר לחיים, אני יושב ראש שלה, והייתי המנכ״ל של המועצה הציבורית גדר ביטחון לישראל. ניהלתי מאבקים בבגץ במספר נושאים, נושא של איחוד משפחות, המסתננים, כביש 443, משטר היתרים, הרבה נושאים. וזהו, ואני פה, כיום אני פועל לתיקון מערכת המשפט. מערכת המשפט שלנו מאוד מאוד חולה. ואנחנו נדבר על זה באמת באימות הזה, מה בעצם היא עושה, נכון, ולמה היא כל כך עולה. אני כמובן אזכיר לצופים בבית שיש באפשרות כל אחד ואחת מכם את ההזדמנות לבחור בצד שאתם יותר מתחברים לדעתו. את התוצאות כמובן אתם רואים על גבי המסך. אז על פי חוקי הפורמט יש 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו. דביר, נתחיל איתך, 90 שניות, בבקשה. בהחלט. אז קודם כל אני מסכים עם אילן, מערכת המשפט שלנו באמת חולה. היא חולה מכיוון שפלסטינים זוכים לאחוזי הרשעה של מעל 99% בבתי המשפט הצבאיים בגדה המערבית. היא חולה מכיוון שיש אלימות משטרתית כמעט ללא אחריותיות מצד מחש והחקירות, ושוטרים וחיילים כמעט לא מועמדים לדין בגין עבירות פליליות שהם עושים. היא חולה כלפי המוחלשים, כלפי האתיופים, כלפי החרדים. אבל אם יש אדם אחד שכלפיו המערכת לא חולה, שכלפיו המערכת לא עשתה עוול, זה בנימין נתניהו. בנימין נתניהו, הנאשם שזכה בכל הזכויות המשפטיות, שנאשם בישראל רק יכול לחלום עליהן. בן אדם שזכה לקבל שימוע של 3 ימים, בן אדם שזכה לבדיקה מקדמית סופר ארוכה מצד היועץ המשפטי לממשלה, ולהקטנת האישומים נגדו בצורה מאוד מאוד משמעותית. נתניהו לא נעשה לו עוול, אין נגדו שום ניסיון אכיפה, שומרי הסף שהוא מלין עליהם היום, זה אנשים שהוא מינה בעצמו. ובכללי אני חושב שהאמירה שיש ניסיון אכיפה ישוות הערך לתיאוריות קונספירציה, כמו שחיסונים גורמים אוטיזם, או שאין התחיימות גלובלית. זה באמת באותה שורה אחת עם הדברים האלה. ממש לא מבוסס לדעתי, ובואו נתמקד בלתקן כלפי האנשים שבאמת צריכים את התיקון הזה. בסדר גמור, אני רק אתקן, אני מניח שהתכוונת שאין ניסיון הפיכה ולא ניסיון אכיפה, כי ניסיון אכיפה אנחנו רואים באופן ודאי שיש. את אותן 90 שניות אני רוצה לתת לך, עורך דין אילן ציון, האם מתבצע בישראל ניסיון הפיכה דרך המערכת המשפטית? בבקשה. כן, האמת שלמישהו מהליברלים ועוד במרץ, ברור שקשה לראות את ניסיון ההפיכה וברור שהוא נורא מודאג מהזכויות של פלסטינים. בפועל מדובר על דבר שהוא הרבה מעבר לרדיפה אחרי ראש הממשלה. קודם כל צריך לשים לב שמערכת המשפט בעצם המציאה לנו חוקה, המציאה על דעת עצמה חוקה, הכנסת מעולם החוקה חוקה, אחר כך היא לקחה לעצמה את הסמכות לפסול חוקים, בלי שהכנסת בכלל אישרה את זה. אחר כך, והדבר הכי חמור, היא הפכה את היועצים המשפטיים למישהו שהוא נמצא מעל הממשלה, מעל ראש הממשלה, מעל השרים, ולמעשה הם למעשה מקבלים כל החלטה היום, יותר מזה הם מייצגים ויכולים להחליף את עמדתו של השר בבית המשפט. במקביל לזה מתבצע שוד סמכויות חמור ביותר, למעשה השרים היום אין להם שום סמכויות יותר. רבותיי, זו ההפיכה. וההפיכה הזו כמובן מסכנת אותנו, מאחר שאני אדבר על זה בהמשך, מדובר בדיקטטורה, לא רק דיקטטורה שיפוטית, אלא בדיקטטורה פוסט-ציונית, שמנסה בעצם להציף את המדינה שלנו במוסלמים, ולמעשה לחסל את הציונות ואת היהדות. ולכן זה כל כך מסוכן, לכן לא מפתיע אותי שמישהו מהשמאל של מרץ עוד לא רואה את זה. זה ברור. אוקיי, הדברים ברורים, אתה אומר בלי שום ספק, יש כאן ניסיון הפיכה. אני רק רוצה להגיד לצופים שלא היו איתנו בתוכנית שעברה,
חיים רמון בשיחת טלפון שהייתה לי איתו לפני כשבוע, היה באותה הצבעה לפני כ-27 שנים, בהצבעה על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שממנו יש שיגידו נגזלו הסמכויות של הריבון הכנסת, וחיים רמון אומר לי בפירוש, רובי, אם אנחנו היינו יודעים בכנסת שהחוק הזה יגזול לנו את הסמכויות ויגרום לביטול חוקים, אנחנו היינו מצביעים נגדו. אז אני חייב ככה... אתה רוצה סוד? אני אשמח. אני מפסיע את חיים רמון ורוצה להגיד לו שזה לא משנה מה מיוסים. יש פה מערכה מתוכננת במשך המון שנים שמראשה עומד אהרון ברק לגנוב את הסמכויות, להפוך אותנו לדיקטטורה. לכן הוא היה מוצא הזדמנות אחרת, ואם לא הזדמנות הזו. דרך אגב, זה לא הסיטואציה היחידה שבה הם גנבו את הסמכויות והפכו אותנו לדיקטטורה, זה דווקא אחת המקרים הפעוטים יותר. אנחנו נדבר על זה, אבל גנבת הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה היה הדבר החמור ביותר, ודרך זה בעצם בג"ץ שולט עלינו. זו הפיכה אמיתית. נדבר על זה בהמשך. בפועל שאנחנו עכשיו מסתכלים, ניקח את תיקי נתניהו, שבעצם לשם אנחנו מכוונים, האם זה דבר תקין או שמתבצע כאן ניסיון הפיכה, איך אנחנו יכולים לראות את העדויות האלה שבאמת מעידות שיש כאן ניסיון הפיכה? תראה, קודם כל צריך לראות את כל התמונה הכללית. אנשים לא יודעים בדיוק מה נמצא בתוך התיקים, רק אני אומר שהתיקים עצמם, האשמות שהן מופרכות והזויות, בטח ובטח כנגד ראש ממשלה ועוד מכהן. עכשיו, אפרופו השימוע שחברי הזכיר פה, אני אזכיר שהשימוע הזה זה מין משהו שמותנה בסמכויות של אותם אנשים שלפעמים הפרקליטות שהם תופרים את התיקים. ומה עשתה אגב ליאת בן ארי, זו שכתבה ועומדת מאחרי הכתב האישום הזה, נסעה לאיזה חופשה באפריקה באותו זמן. ככה היה השימוע הזה רציני. עכשיו, אני אומר לך גם, אנשים הפרקליטות, אביחי מנדלבליט, ליאת בן ארי ואנשים נוספים מבצעים עבירות חמורות ביותר, שאם אנחנו היינו הולכים ומטילים עליהם את אותם עקרונות של התיקים של ראש הממשלה, היינו צריכים לשבת עשרות שנים בכלא. לכן הכל זה בולשיט, אנחנו יודעים את זה, כל הצופים יודעים את זה, וכמובן אנשי מרץ הקיצוניים טוענים שזה קונספירציות, אם כי אני בטוח שגם הם עצמם, אם אני אשב איתך בשקט, גם הוא יודע בזה שזה לא כך. אז באמת, דביר טוען, זה קונספירציה, אני אשמח לשמוע מדוע אתה חושב שזה ככה. חד משמעית מדובר בקונספירציה, כי בסופו של דבר, התיקים האלה כבר היו תיקים סביב סיקור תקשורתי אוהד כשוחד, כבר היו תיקים סביב קבלת מתנות. הרי גם נתניהו אמר לאורך כל הדרך, בהתחלה הוא אמר, בבדיקה המקדמית, התיקים האלה ייפלו. אחרי זה נתניהו אמר, טוב, בשימוע לפני כתב אישום, התיקים האלה ייפלו. בחקירה המשטרתית, התיקים האלה ייפלו. במשפט, התיקים האלה ייפלו. וכל פעם זה לא נופל. אני פחות רוצה לגעת בזה יותר בעניין של ניסיון ההפיכה. למה? כי אנחנו לוקחים דוגמאות ברשותך. אז זה אתם תחליטו, האמת שזה אתם, הצופים בבית, תחליטו ותבחרו במי אתם תומכים. אבל אם אנחנו לוקחים עכשיו את ראובן ריבלין, אנחנו לוקחים את יעקב נאמן, אנחנו לוקחים את אביגדור קהלני, אנחנו לוקחים את רפאל איתן, הצליחו להזיז אותם מהתפקיד שהם היו, ובסופו של דבר, אחרי שהוגשו כתבי אישום, מסתבר ששום דבר לא היה. אז הצליחו להזיז. אם הוגשו כתבי אישום, והכתבי אישום האלה נגמרו בזיכוי, או בשום דבר, אני רק חייב לציין, יש חוק, כמו שאתה יודע, מי כמוך יודע, נפרד בראש ממשלה, שהוא יכול לכהן עד פסק דין חלוט, על מנת שלא יצליחו לעשות הפיכה שלטונית, ובעצם מה שקרה... אני לא חושב שזו המטרה, אני לא חושב שזו בהכרח המטרה, אבל בהחלט יש חוק שונה לשרים ולראשי ממשלה. אם שר יש נגדו כתב אישום, כן, מצופה שהוא יתפטר. ומה יש לך לומר למשל על האינדיקציה שיש לנו מההיסטוריה של השמות שציינתי? אז אני אומר שזה מראה כמה המערכת אמינה וכמה היא פועלת באופן הוגן, כי מדובר באנשים שהוגשו נגדם כתבי אישום, הם הלכו להתמודד עם האתגר המשפטי שלהם, כמו שנתניהו אגב היה מצופה ממנו לעשות, כן, וכמו שאולמרט עשה. כלומר, הזיזו אותם מהתפקיד, ואתה רואה את זה כדבר, הזיזו, יעקב נאמן פוטר, עזב תפקידו, ריבלין פוטר, עזב תפקידו. הם נשמעו לחוק, עזבו את תפקידם, התמודדו עם האתגר המשפטי, וחלקם גם יצאו זכאים. אז אני רוצה שאתם תתעמתו ביניכם, אני אזכיר רק לכם הצופים בבית שאתם עדיין יכולים להצביע. את התוצאות אתם רואים על גבי המסך, מספר דקות, בואו נראה אם מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. כן, אני הייתי רוצה ככה להתחיל בשבילך, אתה יודע, אתה מדבר שזה לא שאני אומר, בואו נראה מה השופטים האמריקאים אומרים על אהרון ברק, בואו נראה. ובכן, אומר למשל, שופט שקוראים לו רוברט בוק, שופט אמריקאי מאוד ידוע, מה זה משנה מה השופטים האמריקאים אומרים? תאזין רגע שנייה, בית המשפט, וצופים תאזינו טוב, זה מאוד חשוב, בית המשפט של ברק יכול להפוך חוקים רגילים לחוקה, לכפות אותם על האומה, ואז להודיע שהוא יכול למנוע כל תיקון נוסף באופן דמוקרטי. כלומר, יש לנו פה הפיכה בכיוון אחד. רגע. בית המשפט, סליחה, בית המשפט הולך לכיוון אחד, אי אפשר לחזור אחורה. ברמה המשפטית, בית המשפט העליון של ישראל מעולם לא פסל חוק יסוד. אם הכנסת הייתה מעוניינת להגביל את כוחו של בית המשפט העליון,
לפסול חוקים, הייתה יכולה להעביר חוק יסוד, ופשוט לבטל את הכוח הזה. פוסל כל הזמן חוקים שבמהות הקיום שלנו, אדוני. מעולם לא נפסל חוק יסוד אחד בישראל, וגם לא ברור שיש סמכות לעשות דבר כזה. אדוני, אני הייתי בדיונים, אדוני, אני הייתי בדיונים שבפירוש פוזלים לפסול חוקי יסוד, ותמיד אני אגיד לך. איזה חוק יסוד נפסל? אני הייתי בדיון, בנושא של איחוד משפחות למשל. במסגרת איחוד משפחות, אוקיי, של פלסטינים מתוך מדינת ישראל, ניסו שופטים, ודרך אגב, זה הסתיים ב-5-6, למזלנו רק 5 שופטים תמכו ברעיון העיוועים הזה, בהם אסתר חיות אגב ודורית בייניש, הם תמכו להכניס לפה מאות אלפי פלסטינים למדינת ישראל. אתה מבין על מה מדובר? אנחנו מדינת, אדוני, אנחנו מדינת העם היהודי, אנחנו לא מדינת העם הפלסטיני. לפה ייכנסו רק יהודים, תבין את זה. רוח גזענית, מדיניות הגירה גזענית. גזעני. להכניס פלסטינים זה לא גזעני. איחוד משפחות זו זכות, לאנשים יש זכות לאישות משפחות. שמעת על ריצ'רד פוזנר? ריצ'רד פוזנר בשבילך, תקשיב טוב, לא? השאלה היא לא מה מלומדים אמריקאים אמרו. בוא נכריע את הוויכוח. ריצ'רד פוזנר בשבילך, שופט אמריקאי מאוד מפורסם, אומר כזה דבר. זה לא משנה מה ריצ'רד פוזנר אמר. זה לא משנה מה ריצ'רד פוזנר אמר. אומר שופט אמריקאי מאוד ידוע. לתאר את גישתו של ברק כתפיסת שלטון בכוח יהיה תיאור מדויק. לא אני אומר, ריצ'רד פוזנר אומר. אז אם ריצ'רד פוזנר אמר, אדוני, כל המדינה הזו יודעת שיש פה הפיכה. אין יותר סמכויות, מדובר פה בקשר לא לשרים, בוודאי שיש סמכויות, הם עושים מה שהם רוצים. רגע, שנייה, הקשבנה, הקשבנה, ידידי. הממשלה משתמשת בבית המשפט העליון ככלי הברק, הם יודעים שהוא יפסול חוקים, ולכן הם לא מעבירים את החוקים בחוקי יסוד, כי הם רוצים שהוא יפסול את החוקים האלה. הם מעדיפים להעביר את האשמה על בית המשפט העליון. מה שאתה אומר? בוודאי שאני מאמין. הממשלה מעבירה חוקים מופרכים. זה נשמע לי כי באת לפה מתוך אג'נדה להריץ את עצמו. אתה באת מתוך אג'נדה, באת לפה עם ציטוטים מוכנים. באת לפה עם ציטוטים מוכנים. תקשיב, בוא אני אספר לך. מי שעוקב אחרי בית המשפט העליון רואה כמה בזהירות בית המשפט העליון מתנהל כשמדובר בפסילת חוקים. תקשיב, דורסים את כל הרשויות פה, על מה אתה מדבר? אף חוק יסוד לא נפסל. מתערבים ברשויות האחרות. יותר מזה אני רוצה... מעולה, פיקוח. אני בעד שיהיה פיקוח משפטים. שמעת על הפגנות בלפור, נכון? שמעת? אז בוא נתן לך דוגמה, בוא שתבין. היו הפגנות בבלפור, ומישהו הגיש עתירה כנגד הפגנות בבלפור. נגד מי הוא הגיש את העתירה? נגד השר לביטחון הפנים. שר בממשלה שאחראי על האכיפה. ובכן, הדבר המדהים הוא שהשר הזה הסכים לעתירה. והנה המדינה מבקשת למשוך את העתירה ולדחות אותה, ואכן בג"ץ דחה אותה. עכשיו זה יכול להיות? אני אספר איך זה יכול להיות. כי השר עצמו כבר מזמן לא המדינה. היועץ המשפטי לממשלה, נכון, השר זה לא המדינה. המדינה זה אני, המדינה זה אני, המדינה זה אני, זה משפט, המדינה זה אני, זה משפט, זה משפט. אתה בקושי 3% המדינה הזו, זה לא אתה. המדינה זה אני, זה משפט, זה משפט, זה משפט פשיסטי, שהממשלה שלנו, אין פה עניין של 97% או 3%. זכויות אדם לא תלויות באחוזים. זכויות אדם לא תלויות באחוזים. זכויות אדם לא תלויות באחוזים. אתה תחכה ותראה, אתה תחכה ותראה שיגיע יום שיבוא איזה מוסליני כזה, מישהו קיצוני כזה, וישתלט דרך מערכת המשפט על כל המדינה שלך, ואז ירדוף אנשים כמוך. אין פה שום מקום לקונספירציות האלה. אתה בסך הכל מתחזה לדמוקרט. בית המשפט העליון פסל פחות. בית המשפט העליון, בואו, נפסיק עם ההם. אני הייתי במרץ. נפסיק עם ההכפשה. אני הייתי במרץ, אדוני, אל תמרח אותי. אני יושב עם שולמית אלון עם עותק. אתה מספר לי. אני באתי מהשמאל. בואו נפסיק עם ההכפשות. אתה כבר לא שמאל. בית המשפט העליון. אתה פרו-פלסטיני, חמוד. אני יכול להגיד שאתה פשיסט, כי אתה לא רוצה שיהיה שום פיקוח על הממשלה. אתה לא רוצה שיהיה שום פיקוח על הממשלה. אפס פיקוח, אתה נותן את הכוח לבית המשפט כדי לקחת את הסמכויות. אתה פשיסט. אפס אחריות, דיקטטורה של הרוב. דיקטטורה של הרוב. דיקטטורה של הרוב. משוואה של איזה שמאלן ליברל. הליברלי במרץ, מה אתה אומר? אני חושב שצריך שיהיו גם מגבלות על השלטון. הסמכות של הדמוקרטיה לא מסתרת להפרת זכויות אדם. אני גם רוצה מגבלות על השלטון, אתה יודע? אני מאוד רוצה. רק מי זה השלטון? זה בגץ. בגץ זה לא השלטון. אני רוצה מגבלות על השלטון שזה בגץ. במדיניות כלכלית, נתניהו עושה מה שהוא רוצה. במדיניות מדינית, נתניהו עושה מה שהוא רוצה. נתניהו, תקשיבו, תרנגול מרוק נוסעות כבר. סגור בבית שלו, רודפים אחריו, אין לו שום סמכויות. על מה אתה מדבר? לפי כמות האנשים שבאים לערוץ 20 להגן עליו בחירוף נפש, זה ממש לא. אתה חי באיזה מציאות פיקטיבית. הצופים, בטוח רואים שאתה חי במציאות פיקטיבית. אני מציע לך להתעורר. אני בטוח שאם הצופים, ייכנסו לחומר, הם יראו בצורה ברורה. שבית המשפט העליון שלנו הוא זהיר מאוד בפסילת חוקים, שהכנסת מעולם לא העבירה חוק, או חוק יסוד. מה זה משנה מה ריצ'רד פוזנר אומר? מה זה משנה מה ריצ'רד פוזנר אומר? בן אדם שלא קשור אלינו, אומר לנו שזה תפיסה, שלטון בכוח, זה לא קשור. ריצ'רד פוזנר יכול להיות בן אדם מעניין, אבל זה לא משנה מה הוא אומר. זה לא משנה מה הוא אומר. חברים, הדיון באמת באמת סוער, זה רק מראה שהשאלה הזו, האם מתבצע ניסיון הפיכה משפטית בבין מדינת ישראל, מראה שאולי יש דברים בגו. אני אשמח שאנחנו ניתן הזדמנות לשניכם להעביר מסר
סיכום, מסר אחרון לצופים בבית, 30 שניות לכל אחד מכם כמובן. זו המצלמה שלך, בבקשה. כן, אז אנחנו שוב ראינו פה תקיפה אישית של אהרון ברק ושל כל מיני שופטים. בפועל, התקיפה האישית הזו לא מבוססת במציאות. בית המשפט העליון לא שולט במדינה, לא פוסל עשרות חוקים בצורה לא זהירה. הכנסת מעולם לא העבירה חוק יסוד שניסה להגביל את זכותו של בית המשפט העליון לפסול חוקים, והיום גם כל המדינה מסכימה שזה הכרחי שיהיה בית משפט עליון שיפקח על הכנסת ויפסול חוקים שפוגעים בזכויות אדם. זה לא משהו קיצוני, זה לא משהו רדיקלי, זה בסיס לכל דמוקרטיה ליברלית בעולם ובמערב. תודה רבה לך, דביר. אותו נועל, 30 שניות מסר סיכום שלך, אילן, לצופים בבית, בבקשה. אני אתחיל בדברים של חברי שלי. הוא אמר שכל המדינה חושבת שצריך כזה דבר. באיזה מדינה הוא חי, תגידי לי? בלה-לה-לנד? רוב המדינה שלך, חביבי, 99%, 97% חושבות שבית המשפט העליון לקח סמכויות שלו שלו וביצע פה הפיכה. על מה אתה מדבר? זה דבר אחד. דבר שני ונוסף, אתה כל הזמן מספר, ושמעתי את הטיעון הזה, שכביכול בית המשפט לא פוסל חוקים, נכון? כי רוב השליטה שלו מתבצעת דרך הפרקליטות, בגלל שהוא גנב את הסמכויות לימש, מינה את היומש, הקפיץ את היומש מעל השרים בגלל שקר של ברק וזמיר, כתוצאה מזה הם שולטים בנו עכשיו. זה הכל, זו הפיכה אמיתית. תודה רבה לך, אילן. רבותיי, מאוד סוער כאן, כמה שחם מבחינת מזג האוויר, אני חושב שהעימות הזה העלה לנו בעוד 2-3 מעלות את החום שאנחנו מרגישים. באימות הבא הולך להיות לנו גם מאוד מעניין. האם צריך לחייב לימודי יהדות באקדמיה בישראל על מנת לקבל תואר אקדמי? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה שחזרתם אלינו מן הפרסומות. אנחנו באימות השני להיום. האם צריך לחייב באקדמיה לימודי יהדות על מנת לקבל תואר אקדמי? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. אז נתחיל איתך, מיכאל, מה שלומך? ברוך השם. בוא ספר מעט על עצמך לצופים בבית. אני מיכאל יצחקוב, יושב ראש מועצת צעירי הליכוד. לענייננו, אני בוגר תואר ראשון באריאל ולומד תואר שני בבר אילן. ומבחינת ימים אלה, באמת, מה הפעילות שאתה יותר עוסק בה? היום אני עובד כיועצו של חבר הכנסת כץ. עובד כבר 5 שנים בכנסת, בממשלה, בחקיקה, וברוך השם, עושים טוב למען ישראל. מבחינת פעילות, לא חסרה לך פעילות, אני מבין. שום פעילות לא חסרה, ו... אתה מגובש מבחינת האימות שלנו? מאוד מגובש. מצוין. אני חושב שיש לזה השלכה. אני לא רוצה לשמוע, אני רוצה שהצופים בבית okay. מיד ישמעו, אני מיד אחזור אליך. אפרת, מה שלומך? היי, מה קורה? מעולה. קודם כל, תודה שהגעת אלינו, בואי תודה ספרי. תודה שהזמנתם אותי. בשמחה, ספרי מה את על עצמך לצופים בבית. אני אפרת, עובדת באתר ויינט, מתעסקת בתקשורת כבר המון שנים. זה מוביל אותי כבר כמה שנים, התחום של העיתונות, התחום של הבעת דעות. את חיה את המידע מבוקר עד ערב, אני מתאר. מבוקר עד ערב במבזקי החדשות, כן. זה לא נגמר אף פעם. מבחינת האימות שלנו, את מגובשת בדעתך? כן, אני יודעת בדיוק מה אני הולכת להגיד. אוקיי, אז אני מאוד רוצה שתפני את המילים שלך לצופים בבית. לכם אני מזכיר שיש באפשרות כל אחד ואחת מכם את ההזדמנות לבחור במועמד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. על גבי המסך, כמובן, אתם רואים את התוצאות. אני אתחיל איתך, אפרת. 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. כן, יש דבר כזה שכשאנחנו גדלים ואנחנו ילדים קטנים, אז הרבה פעמים ההורים אומרים לנו, אל תיקחו סוכריות ואל תיקחו דברים שמזיקים לכם ואל תעשו דברים מסוימים, ומשהו בנו רוצה דווקא לעשות את ההפך. או הפוך, אומרים לנו, תעשו משהו מסוים ואז לא בא לנו לעשות אותו. אז ככה, אותו דבר כאן. תחשבו שאתם מגיעים לגיל 18, אתם כבר החלטתם מה אתם רוצים לעשות בחיים. אז למה להנחית עליך דברים מלמעלה שאולי אתה לא רוצה לעשות אותם? זה נכון שאנחנו מאוד רוצים להרגיש חלק וגאווה להיות יהודים. אבל כשמכריחים אותך לעשות משהו מסוים ולא תמיד בא לך לעשות אותו, אז זאת לא הדרך. יש המון דרכים היום ללמוד יהדות. יש לי המון חברים שלמדו יהדות לא דרך קורסים באריאל או בבר אילן, ששם אני למדתי, אלא דרך תאים סטודנטיאליים כמו נאמני תורה ועבודה, כמו נפש יהודי, כמו חבד, כמו בני עקיבא. המון פעילויות שעושים לקראת החגים. לא חייבים דווקא את הקורסים האלה שאתם פשוט לומדים את החומר ואז בסוף מקיעים אותו במבחן ואחר כך לא זוכרים שום דבר. זה בעיניי הדבר העיקרי. לא לעשות משהו שאתה לא רוצה. עד כמה שאני מאוד גאה ביותי יהודייה, ועד כמה שאני מאוד שמחה להיות במדינה יהודית. אוקיי, הדברים מאוד ברורים. את אומרת, כן, צריך ללמד יהדות, לא בכפייה. אנחנו לא צריכים להכריח בן אדם לעשות משהו שהוא לא רוצה, כי הדבר בעצם יגרום לפעולה הפוכה, אם אני מבין נכון. לא אחרי גיל 18. אוקיי. לא כשאני כבר
אני כבר לא תחת האחריות של ההורים שלי, והם כבר לא אמורים להחליט עליי, והרבה פעמים זה יוצר שוב את התגובה ההפוכה מאוד הזו. מאוד מאוד מסקרן אותי לדעת מה מיכאל חושב, כי חשוב שהצופים ידעו, שניכם בעצם לומדים, אתה עדיין לומד, גם באריאל וגם בבר אילן. כן, אני למדתי באריאל. אלה שני המקומות היחידים שאכן מחייבים בלימודי יהדות לשם קבלת תואר אקדמי. אז בוא נעבור אליך, מיכאל, 90 שניות להציג את עמדתך, זו המצלמה שלך, בבקשה. קודם כל בואו נתחיל מהשורש. אנחנו באיזושהי הידרדרות חברתית. אנחנו כאילו מתביישים בזהותנו. זה שאנחנו אומרים עכשיו, לא, לא נלמד באקדמיה כי אנחנו מעל גיל 18 ואסור לנו ואנחנו מחליטים בשם הדמוקרטיה. מה אנחנו עושים בעצם? יש היום, היה את הסיפור של האונס המזעזע באילת. כולם דיברו בפייסבוק פילגש בגבעה. הלו. כמה ממכם יודעים מה זה פילגש בגבעה? מי מכיר את הסיפור הזה? כמה ממכם פתחתם גוגל? אם יגידו לכם עכשיו, תלמדו סוקרטס, אפלטון, אנטיגונה, אין בעיה. כולם יגידו, כן, מה, זה ספרות, זה משהו שנשמע גבוה. איפה הרמב״ם? איפה היהדות? אנחנו לא לומדים דברים שקשורים למסורת שלנו. עם שלא זוכר את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל, אז בשם הדמוקרטיה לא נלמד את זה, אין דבר כזה. בארצות הברית, כדי ללמוד, הם לא יודעים מהניסיים שלהם? למה אנחנו פה? למה האומה הזאת? אתם יודעים שתל אביב זה בכלל על חורבות שייך מוניס? זה לא מדינת ישראל. מדינת ישראל, ארץ ישראל, היא בשומרון, יהודה, בנימין. אנשים לא יודעים מה זה תשעה באב. אם אני אלך, אעשה סקר עכשיו פה, אני אלך ברחוב, אפרת. נעשה סקר. מה זה תשעה באב? למה? למה אנחנו צמים? מה זה בית המקדש? אנשים לא יודעים. אם אני בגיל 27, אז ברצוני האישי, פתחתי דף גמרא, ורק הבנתי מה זה גמרא, תורה, משנה. עצוב מאוד. אנחנו חייבים לחייב את זה, כי זה חלק מההשכלה שלנו. תודה רבה לך, מיכאל. הדברים שלך מאוד ברורים. אתה אומר, אנחנו במדינת היהודים, והיהודים היום מנותקים מהיהדות. ואם אנחנו מתנשים ביהדות שלנו. השאלה, כמו שאומרת אפרת, אתה לא חושב שברמה כלשהי זה יכול לגרום את הפעולה ההפוכה, עצם להכריח? אני לא חושב שבארצות הברית מלמדים מי היה הנשיא הראשון, השני, ב-44 הנשיאים החדשים שלהם, כי זה בילט אין, זה האומה. אני אומר כזה דבר. אם ברקלצן אלסון וחיים נחמן ביאליק ומאיר דיזינגוף, שהם היו לא דתיים, אמרו לשמור שבת לדוגמה. אני רק רוצה לציין שמאיר דיזינגוף, זה שהקים את העיר תל אביב וראש העיר הראשון, הוא אמר שדווקא בעיר העברית הראשונה חשוב לשמור על השבת יותר מכל הערים האחרות. הוא לא שמר את השבת, אבל הערכים, חבר'ה, סביון. אם אנחנו נוותר על הערכים שלנו, אנחנו נלך לתהום ולא נבין למה אנחנו נמצאים פה. לא נוכל לשמור על העם הזה, על המדינה הזאת. יש סיבה אנחנו פה. המוסלמים מאחורי הקווים לא יודעים מי זה היה צלח הדין, המלחמות, הנוצרים לא יודעים מה זה מסעות הצלב, מי היה ישו. אז באמת יש לי שאלה קטנה, מה קורה לגבי מיעוטים, כמו למשל המגזר הדרוזי או מיעוטים נוספים, האם צריך לחייב אותם גם ללמוד את היהדות בעצם? כרגע אנחנו נמצאים במדינת העם היהודי, בסדר? אני מאוד מכבד את הדרוזים והערבים, ויש לי חברים טובים מהמגזרים האלה, ואני חושב שצריך לדעת גם על ההיסטוריה, אגב, ללמוד את העם האחר, אתה לומד מה זה אנטיגונה, סוקרטס, סופוקלס, אני לומד אותם עכשיו בתואר. תורת המשפט, אני צריך לדעת מה סוקרטס חושב. למה אני לא צריך לדעת מה רמב"ם חושב? אז הדברים האלה באמת ברורים, אני רוצה לשמוע את אפרת. אתה מדבר בצורה לפני שאת תעני לו ותגיבי לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. אנחנו באמת במדינת היהודים, ועד כמה שאמר חברנו כאן מיכאל, רבים אינם יודעים דברים בסיסיים בדת היהודית. נכון. אם אנחנו לא נעשה את זה דרך האקדמיה, איכן אנחנו נעשה את זה? קודם כל, כשאתה מגיע לגיל 18 ואתה הולך ללמוד משהו, אתה בוחר מה אתה רוצה ללמוד. כמו שאמרתי, יש המון דרכים להתקרב ליהדות אם אתה מאוד רוצה, דרך פעילויות של תאים סטודנטיאליים, דרך שיעורי תורה שיש נגיד באוניברסיטת בר אילן או באריאל, שהם לא קשורים לקורסים, שרוב הסטודנטים שאיתי למדו פשוט ניגשו אליהם בשביל להוציא את אבי ולסיים את התואר. אבל חשוב שאנחנו לא נתעמם, כי אריאל ובר אילן הן יותר עם אופי דתי, יותר עם אופי שקרוב ליהדות. אנחנו מדברים על כלל האקדמיות במדינת ישראל. נכון, אבל זה לא, גם שם אפשר, גם שם יכולים להיות, גם באוניברסיטאות אחרות אפשר לעשות את הפעילויות הללו. העיקר שזה לא יהיה ממקום שקופה,
ממקום שמכריח אותם לעשות את זה. אתה נתת את הדוגמה של ארצות הברית. אז אני רוצה באמת שתתייחסי אליו, אבל רק אני אזכיר לצופים בבית, יש באפשרותכם עדיין את ההזדמנות להצביע, להשפיע, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו, או דרך האפליקציה, או דרך אתר ערוץ 20. אני אשאיר אתכם מספר דקות לבד, אולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. כן, אתה דיברת מאוד יפה, והלוואי והיה אפשר לעשות את מה שאתה אומר, לגרום לכולם לדעת את כל הדברים הללו. את כל הידע היהודי ואת המסורת היהודית. את התורה, התורה הלוואי וכולם היו יכולים לעשות את זה. אבל הערכים, סיפורים. בפועל, אני בתור סטודנטית שלמדתי באריאל, והלכתי, הייתי צריכה לקחת את הקורסים כמוך, ונרשמתי למדרשה. הדבר שאני הכי זוכרת משם, חוץ מזה שאני לא זוכרת שום דבר ממה שלימדו אותי, ואת רוב הידע שלי קיבלתי מההורים. ואנשים שלא קיבלו את הידע מההורים? אז הם יכולים לקבל את זה בצורה אחרת, אבל לא כשמכריחים אותם. הם גדלו בחינוך הממלכתי, החילוני, הם לא יודעים את סיפורים, הם לא מבינים בכלל על מה אנחנו מדברים. ואתה חושב שדרך הקורסים יכולים לעשות את זה? אז הנה, דוגמה. אז אנחנו נעשה תיקון, מי שרוצה השכלה גבוהה, שידע מה זה יהדות. אני נכנסתי לקורס. יש לי שאלה, אוקיי. נכנסתי לקורס. כמה פעמים עשית תרגיל בסטטיסטיקה או במתמטיקה? לא חשבת שהקורס ייגמר? מעט. יחסית ספציפית אני מעט. לא חיכית שהקורס ייגמר? איזה קורס לא רצית שיגמר? איזה קורס לא רצית שיגמר? קורסים שעניינו אותי. סטודנטים זה עם שתמיד רוצה שהקורס ייגמר. גם אני רוצה שהקורס ייגמר. קורסים שעניינו אותי, מאוד רציתי ללמוד אותם. אותי פחות. אני נכנסתי לקורס שהעביר אותו רב, ובשורה הראשונה של הכיתה, כמה סטודנטיות פשוט ישנו לו מול הפרצוף. ולמה? לא... כי הנוכחות שם הייתה חובה. עכשיו, אני לא אומרת שאי אפשר להירדם גם בשיעורים אחרים, כן? אבל תחשוב שזה רב שעומד ומלמד אותך ומכריחים אותן לשבת בשיעור מה של... מה זה מה? לא מצליח להבין מכריחים. מכריחים אותך... מכריחים אותם כי זה נוכחות חובה. מכריחים אותך לעשות 116 נקודות ללמד... זכות. למה ללמד כמה מהם בכוונה? את רוצה לא רוצה להירדם? אני עושה תואר שני עכשיו, באמת, עם כל הקשיים, יש זום, סיפורים. אני לא מצליח להבין. כי כשאתה... מה, אני רוצה ללמוד את זה? כי דווקא בגלל שאנחנו כל כך מעריכים את המסורת שלנו ואת היהדות, אנחנו לא מעריכים את היהדות והמסורת. אנחנו לא רוצים שיקרה כזה דבר. אנחנו לא מעריכים אותה. אני לא רוצה להיכנס לכיתה ולראות שם סטודנטים שנרדמים. את מכירה את הסיפור של פילגש בגבעה? כן. כן? אם נעשה עכשיו סיבוב בתל אביב, כמה הם מכירים? אני לא יודעת כי לא בדקתי את זה. כמה את חושבת? עם היד על הלב. עם יד על הלב? מ-1 עד 100. אני חושבת שזה מושג די מוכר. להגיד לך, להגיד לך אם כולם מכירים את הסיפור מההתחלה עד הסוף? כמה אנשים יודעים למה צמים תשעה באב? מתי החורבן בית? ידוע. למה יודעים מתי, לא יודע, נפרצו, לא יודע, המרד הראשון, המרד השני? אני לא אומרת לא ללמד יהדות, אני אומרת לא לעשות את זה כחובה. אני לא מצליח להבין. 12 שנות לימוד לומדים, הם לא מי חובה? מי אמר לך שב-12 שנות... לא כן, לא אבל אתה מתחת כלום לגיל 18. שקשור... בסדר. למה הרמב״ם, יש במוסר היהודי אגב, במוסר, יש לנו כל כך דברים מדהימים, פרקי אבות, מוסר, שאם כל אחד היה לומד קצת מזה, החיים שלו היו נראים אחרת. היינו מבינים למה יש בכלל, למה אנחנו במדינה הזאת? באיזה זכות אנחנו במדינה הזאת? אבל זה לא מה שלומדים בשיעורי יהדות באריאל ובר אילן. דגל שחור? זה לא מה שקורה בשיעורים האלו. כמה דם נשפך על הדגל הזה, על הדגל כחול לבן הזה? אבל זה לא מה שקורה שם. מה שקורה שם זה שסטודנט מגיע, אם לא בא לו, הוא נרדם. אם בא לו, הוא מקשיב ככה רק בשביל להצליח במבחן. באיזה קורס זה לא ככה? אני לא רוצה שזה יהיה בקורסים של יהדות, אני רוצה שילמדו יהדות מתוך עניין, כי אני חושבת שזה צריך להיות מכובד. אז אולי צריך להביא מרצים מעניינים יותר, מה זה קשור? זה לא קשור לעניין, זה לא קשור למרצים. זה לא קשור למרצים. הרבה פעמים היו שיעורים שעניינו אותי, וראיתי שזה לא מעניין סטודנטים אחרים. הבעיה שלנו, שאנחנו, בשם הדמוקרטיה והליברליות, אנחנו כאילו אומרים, אני אחליט, אוקיי, את גם תחליט אם לעשות תואר ראשון או לא. אם את מחליטה לעשות תואר ראשון, או תואר שני, ואת רוצה ללמוד במדינת ישראל, צריך לדעת קצת ערכים של למה פה. אני חושבת שאם אתה נותן את הדוגמה, כמו שנתת מקודם, של ארצות הברית, דווקא זו המדינה שמפרידה, היא מפרידה בין דת בין הדת למוסדות שלה. אני אסביר למה אמרתי את זה, אני אסביר למה. כי מבחינתם הלאום שלהם זה להיות אמריקאי. להיות אמריקאי זה לאום. זה הלאום שלהם. אין להם, יש הרבה יהודים אומרים, אני קודם first American and second Jewish. ככה הם אומרים, אמריקאי זה לאום. הלאום שלנו לאום יהודי. זה תלוי את מי אתה שואל. אז זה מאוד תלוי את מי אתה שואל. זאת ההידרדרות שלנו כעם. אנחנו 2000 שנה בכינו כדי להגיע לירושלים. איפה הבחיות?
יש אנשים שמתו על קידוש השם. אני חושבת שארצות הברית זו הדוגמה... 6 מיליון נרצחו. ארצות הברית זו הדוגמה הטובה ביותר לפה, לאיך דתות יכולות לפרוח. איך פתאום יש שם כל כך הרבה מוסלמים? איך יש שם פריחה של הכנסיות? איך זה יכול להיות? אז את רוצה מדינת כל אזרחיה פה? לא, דווקא בגלל שהפרידו דת ומדינה. זה מדינת כל אזרחיה. שכל אזרחיה... לא, אנחנו פה... אני לא מדברת על אופן של המדינה, אני מדברת על מה שצריך לקרות באוניברסיטאות. יש עכשיו יהדות רק באריאל ובר אילן, בגלל שיש להם אופי מסוים. אני לא חושבת שסטודנט שלומד באוניברסיטה העברית או במכללה אחרת לא יכול להתקרב ליהדות בדרך שלו. אני חושב שהחינוך שלנו בישראל לוקה בחסר. מגיל 6 עד גיל 18 שלומדים בתיכון הוא לוקה בחסר. למה אני למדתי בתיכון חילוני? אני לא יודע איפה את למדת, הערכים, אמרתי לך, אני בגיל 27 פתחתי פעם ראשונה דף גמרא. אני למדתי בחינוך הממלכתי דתי. פעם ראשונה פתחתי דף גמרא. אני צריך ללמוד מה זה, מה ההבדל בין תורה, משנה, גמרא, רק לבד? מה זה הדבר הזה? למה דרום קוריאה, בחינוך... רגע, דרום קוריאה, תקשיב רובי, דרום קוריאה, אני רוצה להקשיב, אני רוצה... הגיעו לפונוביץ' כדי ללמוד על הגמרא היהודית, כי הם יודעים שזה מפתח את השכל, והולכים ללמד גמרא, ואנחנו פה, אז תקשיבו, חברים, אנחנו יכולים לדון עוד הרבה זמן, הרבה זמן, כי זה באמת נושא שמעסיק אותנו בתור יהודים במדינה היהודית, אבל זמננו קצור. אז אני אאפשר לכל אחד מכם את המסר סיכום לצופים בבית. אנחנו ג'נטלמנים, ניתן לך את הזכות. 30 שניות, מסר לצופים בבית. כמו שאמרתי, המקרה הכי טוב זה דוגמה אישית. אני למדתי גם בחינוך הממלכתי דתי, גם באריאל וגם בבר אילן. אני לא זוכרת שום דבר מהשיעורי יהדות שלימדו אותי. את הידע קיבלתי מההורים שלי או משיעורים אחרים שבחרתי באופן עצמאי להגיע אליהם, כי רציתי ללמוד, לא כי מישהו כפה עליי. אני חושבת שזו הדרך הנכונה, לא באמצעות כפייה, אלא באמצעות חיבור אמיתי לתכנים, במיוחד אם עברתם את גיל 18. אוקיי, אז העמדה שלך מאוד ברורה. אני רוצה לתת את הזכות כרגע גם למיכאל. 30 שניות, מסר לצופים בבית, בבקשה. אני חושב שבתקופה כזאת שיש לבטים ללמה אנחנו פה, למה המדינה הזאת הוקמה, מי הוא ישראלי, מי הוא יהודי, אני חושב שההטמעה של הערכים היהודיים, גם אם במקצת, ובן אדם שרוצה לקבל השכלה בישראל, לפחות ידע מאיפה הוא הגיע, למה נהרגו פה הרבה אנשים, מה רצינו בשביל להקים את המדינה הזאת, למה אנחנו פה? אם לא נדע את הערכים שלנו, אנחנו פשוט עתידנו עולות בערפל. תודה רבה לך. אני אקח רק את הסיום של הדברים שלך, שאם לא נדע את עברנו, אין לנו עתיד. בתוכנית אחרת, בערוץ אחר, אמר מישהו שהיה שחקן כדורגל בעברו, אני מניח שכל הצופים יודעים מי זה, מי אלה אבותינו? זה היה לפני תרפפוש שנים, ככה אני מצטט, אז זה די מתחבר לדבריך. אני רוצה להודות לשניכם... עצוב מאוד שהוא בכלל מנחה בטלוויזיה כלשהי. אני רוצה להודות לשניכם שכיבדתם אותנו בזמנכם והגעתם אלינו. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שיש לנו עימות אחרון להיום. האם ישראל, האם מדינת ישראל היא דמוקרטיה? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה שחזרתם אלינו מן הפרסומות. אנחנו באימות האחרון להיום. האם מדינת ישראל היא דמוקרטיה? שאלה גדולה. בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, גלי, מה שלומך? אחלה. רק עם המיקרופון. אחלה. גלי בת חורין, דלי צוטר, אני מניח שכולם מכירים אותך. לאלה שלא מכירים, בואי ספרי מעט, אל ציפור קטנה לחשה לי, יושבת ראש פורום קפה שפירה. תרחיבי מעט. פורום קפה שפירה להשבת ההיגיון והציונות לשיח. אנחנו עכשיו בעיצומו של קמפיין ענק להשיג 1,000,000 שקל. כשנשיג את 1,000,000 שקל עד יום חמישי, אנחנו נכבוש את השיח, אנחנו נחזיר את הציונות, אנחנו נחזיר את ההיגיון. אנחנו נקים מכוני היגיון שיבקרו את כל הטקסטים שמשפיעים היום על חיינו. אנחנו נקים מכון לערכי משפחה. אנחנו נקים הוצאת ספרים משלנו. אנחנו נקים פודקאסט משלנו. תוך כמה שנים אנחנו נכבוש את השיח, ותוך 10 שנים אנחנו נהיה אוניברסיטה. וואו, אוקיי. חוץ מוואו, אין לי מה להגיד, כי זה פרויקט מאוד שאפתני. אני מניח שרבים מהצופים יאכלו אך ורק בהצלחה לפרויקט הזה. אל תאכלו לנו בהצלחה, תתרמו לנו כסף, עכשיו. אני מיד אחזור אלייך, גלי. נתנאל, אתה היית אצלנו יותר מפעם אחת. בוא ספר לצופים שטרם זכו להכיר אותך. מי אתה? אני נתנאל רונן, גר באשדוד, בן 23, קצין משוחרר מהצבא. רוצה לברך את עמיתתי בנושא הקמת פורום קפה שפירה, רק להזכיר שלאף אחד אין מונופול על הציונות.
אז כשמדברים על החזרת השליטה בציונות, אנחנו מיד ניגע בעימות, חברים, הולך להיות כאן חם. דרך אגב, אני אשלח לך קישור, אני מצפה לך, אם הציונות חשובה לך, אני מציעה לך לתרום. להשפיע, לבחור דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20, במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו, את התוצאות כמובן, אתם רואים על גבי המסך. אז על פי חוקי הפורמט, יש 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו, האם ישראל היא דמוקרטיה. בבקשה, נתנאל, זו המצלמה שלך. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, היא מדינת חוק. יש בה פגמים, יש בה כשלים, כפי שיש בכל דמוקרטיה. הפגמים העיקריים והכשלים העיקריים נובעים מהיחס של רשויות השלטון הנבחרות, של הכנסת והממשלה, לרשויות אכיפת החוק, לזרועות הביצוע של הממשלה. של המשטרה, של הפרקליטות, של בית המשפט, שזוכים לביקורת הרסנית השכם והרב, שונה לגמרי מביקורת עניינית. צריך להבין שבמדינת חוק, הזכות לבחור ולהיבחר היא אמנם אבן יסוד חשובה בדמוקרטיה, אך היא לא אבן היסוד היחידה בדמוקרטיה. ובמדינת חוק, אכן יש משמעות רבה לשופטי בית המשפט העליון, להחלטות הפרקליטות. דבר שמאוד חשוב לי להתייחס אליו, הוא שבמדינה כמו במדינת ישראל, לצערי, אין הגבלה על משך כהונת ראש הממשלה, למשל. בניגוד לדמוקרטיות גדולות אחרות, כמו ארצות הברית וצרפת. אז אכן אנחנו מדינה דמוקרטית, אבל יש לנו עוד לאן ללכת, עוד כברת דרך, בנושא של שמירה על שלטון החוק. אוקיי, הדברים ברורים. אתה אומר, אנחנו דמוקרטיה. כן, יש דברים שאנחנו צריכים לשפר, לשנות, כמו בכל מקום בעולם, אבל אם אנחנו מסתכלים במכלול של הדברים, אנחנו דמוקרטיה. אני מבין נכון. אתה מבין נכון. מצוין, מיד נחזור אליך. גלי, אותו תרגיל, 90 שניות להציג את עמדתך לצופים בבית, האם מדינת ישראל היא דמוקרטיה? בבקשה. מדינת ישראל לא רק לא דמוקרטיה, היא שלטון משפטי טוטליטרי בצורה הגרועה ביותר שלו, שלטון שרירותי. ואחרי שאני אוכיח את זה, אני גם מספיק לספר בדיחה. אז בואו נתחיל עם ההוכחה האנליטית. אחת מתוך לפחות 10 קביעות של אהרון ברק, שכל אחת מהן מבטלת לחלוטין לא רק את הדמוקרטיה, היא מבטלת את הדבר הבסיסי ביותר, היא מבטלת את החוק במדינת ישראל, ככה שמדינת ישראל היא לא רק לא שלטון חוק ולא דמוקרטיה, היא פשוט שלטון שרירותי של שופטי בית המשפט, והנה ציטוט פחות או יותר מההגות שלו. תפקידו של השופט במדינה דמוקרטית, טוען אהרון ברק, היא לפרש את לשון החוק. עכשיו, ואז הוא קובע שפרשנות אינה אך בלשנות, זאת אומרת שלשון החוק בעצם לא חשובה. אז איך כן צריך לפרש את לשון החוק ככה? השופט צריך לפרש את לשון החוק על פי כוונת המחוקק שחוקק אותו, אבל לא, שלא חוקק אותו, לא זה הריאלי שחוקק אותו, אלא השופט שהיה מחוקק אותו, אם היה מחוקק סביר. זאת אומרת, ברגע זה התבטלו כל התנאים ללשון החוק, לשון החוק נמחקה, השפה עצמה נמחקה, השופט יכול לקבוע מה שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה, והנה ראיה אמפירית. היום אנחנו יוצאים להפגנה, מצד אחד אנחנו שומעים של לארגן צבא שלם סביב הבית של ראש הממשלה ליצירת הפיכה צבאית כנגד השלטון הדמוקרטי, היא נשמעת הפה של דמוקרטיה. לעומת זאת, אני לא בטוחה, אם אני לא עוברת על החוק, אם אני אקרא, כמו שהם קוראים, לרצוח את אהרון ברק ולאנוס את אשתו. גלי היקרה, תודה רבה לך. כמו שהצופים בבית כמובן רואים, יש לנו באזר, ואנחנו חייבים לתת זמן שוויוני לכל אחד מהצדדים. לא הספקתי לבדיחה. אז אנחנו נמשיך עם הבדיחה אולי בהמשך, כי צפוי לנו עימות. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, נתחיל איתך גלי. איפה אנחנו רואים שזה בא לידי ביטוי את מה שאת מגדירה לא פחות ולא יותר כשלטון טוטליטרי? קודם כל בידינו הנכבד כאן, נתנאל, שטוען שמה שמפריע לדמוקרטיה שלנו זה העם. כי הבעיה היא מערכת הפוליטית הנבחרת. ואז אני אצטט עוד משהו של ברק, שברק המציא, הרבה מאוד המצאות שכל אחת מהן מבטלת לבדה את כל שלטון החוק ואת כל הדמוקרטיה. הטענה שלו, התוספת המתייפייפת שאומרת, דמוקרטיה אינה אך שלטון ברצון החוק, היא גם הגנה על מיעוטים. עכשיו, אם תוסיף לעובדה הזאת את מלאה הארץ משפט, זאת אומרת שבית המשפט מרשה לעצמו, ולא רק מרשה לעצמו, רואה לעצמו חובה להתערב בכל דבר ועניין, מה שיוצא מזה שבית המשפט יכול לשפוט או על פי החוק, כי מי חוקק את החוק? הרוב, המחוקק שמייצג את הרוב. או על פי ההפך מרצון הרוב, כי כאן זה כבר בבחינת הגנה על המיעוטים. מרגע זה והלאה, אתה נתון בתוך שתי אפשרויות, אחת שוללת, אחת סותרת את השנייה, ולכן מפה יש חירות מוחלט לשופטים לעשות מה שהם רוצים, ואנחנו רואים בדיוק מה קורה. כלומר, מה שאת אומרת במילים פשוטות, שקרוב ל6 מיליון אזרחים הולכים להצביע בקלפי, ובסופו של דבר
מי שקובע ויכול לבטל את רצונם זה בין 11-15 שופטים? הלוואי, וזאת הייתה הבעיה היחידה. הבעיה הנוספת היא שהשלטון הזה הוא גם שלטון זר, הוא גם שלטון שרירותי. והבעיה העקרונית שבגללה כולנו חיים בפחד ואנחנו לא שמים לב שאנחנו חיים בפחד, כי אנחנו כל הזמן חיים בפחד, היא העובדה שאתה לעולם לא יודע מתי עברת על החוק או לא, כי אין חוק. לכן אתה תדע אם עברת על החוק או לא. אם הפגנת מול ליאת בנרי, אז אם אליו 443 יעצור אותך ויעמיד אותך מיד למשפט עם כל הפרקליטות, אתה תדע שאסור לעשות את זה. לעומת זאת, אם מפגינים אלפי פורעים על הבית של ראש הממשלה, אנחנו נשמע משופט אחר שזאת נשמעת הפה של הדמוקרטיה. אין חוק, זה שרירותי. כלומר, את אומרת שלא רק שאין חוק, זה איפה ואיפה, וזה אכיפה בררנית, אם אני מבין נכון? תעזוב אכיפה בררנית. אכיפה בררנית זה לא רשע. אכיפה בררנית זה ביטול החוק, כי הדבר הכי בסיסי במילה חוק היא כלל. זאת אומרת, היא כללי. זה אומר שאתה קם מחר בבוקר ואתה יודע להיזהר לא לעשות עבירות. אז אני מאוד מעניין אותי לשמוע את דעתו של נתנאל. אתה שומע את דבריה של גלי היקרה, מה אתה חושב? שלטון טוטליטרי, לא פחות ולא יותר. ליבי נזעק ונחמר מהאובססיה של חבריי לנושא אהרון ברק. אהרון ברק, מגדולי הציונים במאה השנים האחרונות, פרופסור, איש מכובד, הגן בפסיקותיו על ההחלטות הביטחוניות הקשות ביותר שמדינת ישראל הייתה צריכה לקבל. הוא גם לקח את אני שואל את עצמי, תרשי לי בבקשה לסיים. אהרון ברק היה יכול להיות ציוני אחרי שהוא ביטל את מדינת ישראל דה פקטו. אהרון ברק הוא מהתומכים הגדולים בחוק הלאום. שיח זכויות אדם. חברים, אם זה מתבצע בצורה הזו, אני רוצה להזכיר לכם הצופים בבית שרק אתם קובעים. אתם יכולים להצביע או לגלי או לנתנאל. את התוצאות אתם רואים על גבי המסך. כיוון שזה הופך להיות יותר אקשן, אני אצא מהפריים ואשאיר אתכם לבד. אולי אתם תצליחו להשתכנע. אני מבקש להתייחס לעניין הטוטליטריות, היות שהעלית את זה, וזה חשוב מאוד. אני חייבת לעצור אותך, בגלל שאתה קראת לבן אדם שהרס את הציונות, קראת לו ציוני הגדול. עכשיו אני אסביר לך איזה ציוני גדול הוא. חוק כבוד אדם וחירותו קובע שמטרת קיומה של מדינת ישראל היא לשמור על זכויות אדם. עכשיו אני אסביר לך... החוק לא קובע את זה, בין האנשים שחוקקו את החוק היה גם אריה דרי ממפלגת ש"ס. זה לא נכון, לא אכפת לך, אז קשה לך להתמודד עם טענות אמת. כרגע החוק המכונן את מדינת ישראל קובע שמטרת מדינת ישראל היא לשמור על זכויות אדם. החוק לא קובע את זה. הוא קובע את זה, סעיף 1-2, תבדוק את זה. החוק לא קובע את זה. בין מחוקקי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו היו אנשי ימין, היו אנשי ליכוד, והיה גם אריה דרעי מש"ס שישב בוועדת חוק חוקה ומשפט שעות על גבי שעות על מנת לחוקק. חוק יסוד במדינה דמוקרטית. אוקיי. ברגע שעבר חוק כזה, ולא משנה מי היה מטומטם ומי היה הרמאי, אז מה שזה אומר, שמטרתה של מדינת ישראל זה לדאוג לזכויות אדם. עכשיו, זכויות אזרח זה מקרה פרטי בזכויות אדם, וזכויות אדם זה אומר שזה מבטל את הזכות של המדינה לתעדף את אזרחיה. מרגע שמבוטל החוזה הבסיסי הזה בין מדינה לבין אזרחים, משמעות הדבר שאין מושג, שמושג האזרח רוקן מכל תוכן, ואיתו ביחד מושג המדינה. כלומר, את מתנגדת למושג מדינה יהודית ודמוקרטית. את רוצה רק מדינה יהודית. הבנתי. אני נגד מדינת... אז אהרון ברק, לכנות אותו ציוני, זה כמו להגיד שציונות זה הרעיון של הקמת בית לאומי לעם הפלסטיני בארץ ישראל. אני אתייחס לעניין הטוטליטריות. במדינת ישראל חיים הרבה מאוד אזרחים שחיו לפני זה, עלו לכאן ממדינות טוטליטריות. והם מרגישים, הם אומרים לך, אני לא חשבתי שבמדינת ישראל יחזור מה שסבלנו ברוסיה. מרומניה של צ'אוצ'סקו. הם אומרים לך את זה. אולי כדאי לשאול אותם על טוטליטריות. אני שאלתי אותם, הם נמצאים אצלי בפורום קפה שפירה, יש לי 9,000 כאלה. חלק גדול מהם הגיעו ממדינות טוטליטריות, והם אומרים לי, גלי, את לא מאמינה, לא תיארנו לעצמנו, שאותם תופעות שהיו לנו בברית המועצות, קורות כאן. עכשיו הם אומרים לי עוד דבר, ואני אגיד לך מה, בברית המועצות האינטלקטואלים הבינו שעובדים עליהם, הם ידעו שפראבדה זה שקרים, והם צחקו על זה, אמנם לא הייתה להם ברירה, אבל הם הבינו שזה שקרים. פה האינטלקטואלים שלנו הם אלה שמשווקים את הזבל הזה. אז אני רוצה להזכיר לך מה קרה כאן במדינת ישראל לפני שבית המשפט קיבל את האומץ להתערב בהחלטות ולהגן על זכויות יסוד, כולל זכויות אדם, את החובה שלו כחובה של בית משפט עליון במדינה דמוקרטית. מה שהיה קורה פה בשנות ה-50 וה-60 זה ש...
פרשיות שחיתות כמובן פשו בשלטון בכל ערב. לא, התקשורת לא הייתה מספיק חזקה. זכר למה? לא הייתה מספיק חזקה לשלוט בדבר הזה. שלטון מפאי עבר. זה לא משנה מי השולט, הכוח משחית. אגב, אהרון ברק אמר את זה ובצדק. שלטון מפאי עבר מהמערכת הפוליטית אל מערכת המשפט. סליחה, שלטון מפאי גם עבר לליכוד אחר כך. תשמע, הפנקס האדום חזר. הרי כל מי שמלמד היום באוניברסיטה, אני שהייתי באוניברסיטה, ידעתי שבסגל ובין המרצים יש שני, מתחלק לשניים, אלה שהם שמאלנים ואלה שאף אחד לא יודע מה הדעה הפוליטית שלהם. בגלל שפחד, אלוהים, אנחנו תחת שלטון פחד, ממש, אנשים פוחדים פה, אנשים כל כך פוחדים פה, מכל דבר, מאמירה לא נכונה. מי שיודע להתבטא, לנמק את עמדתו, אין לו שום סיבה להרגיש בפחד, מי שלא מתלהם. אז אתה כנראה לא יודע, ואתה לא מבין, ואתה לא מצוי, אז בוא לפורום קפה שפירה, ואנחנו נלמד אותך מה באמת קורה בתוככי האקדמיה, בתוככי האוניברסיטות, בתוככי מכללות, שם צד מחשפות על פי דעות פוליטיות, שיהיה דבר כזה, ואתה יודע מה משמח אותי? כאילו, לפחות שמחה לעד, אחת, שעל אלה, על כל הבולשוויקים שהשתלטו בדור הקודם על האוניברסיטה, משתלט עכשיו הפמיניזם הרדיקלי, והוא עורף לא את הראש, כי ככה זה במהפכה. אני רואה שכל אלה שצועקים דיקטטורה, דיקטטורה, גם מתנגדים לפמיניזם וליסודות אחרים בשוויון, יסודות שחשובים בדמוקרטיה. מה שאני טוען זה שלפני שבית המשפט לקח את האומץ, את תקראי לזה חוצפה, להתערב בהחלטות ממשלתיות ובהחלטות של הכנסת, לא היה כאן פיקוח רציני על עבודת הכנסת, ולא היה פיקוח על שירותי המודיעין שהסתפקו בפרשות שונות. איזה פיקוח יש למערכת המשפט? איזה פיקוח יש על מערכת המשפט? על המערכת הפוליטית, יש את מבקרת המדינה, יש את כל מערכת המשפט, יש את כל הפרקליטות, יש את כל המשטרה, יש את להב 443, יש את העיתונות, ויש את הקהל שבוחר בהם. איזה תנקוב לי בשם אחד שמפקח על כל מערכת המשפט? אחד. ואל תגיד לי, אילה גרסטל, שהעיפו אותה בבושת פנים, עד שפשוט לא העיזה יותר להראות את הפרצוף שלה בציבור אחרי השיימינג שעשו לה. כרגע אנחנו בכלל לא במצב... אין שום ביקורת! כרגע אנחנו בכלל לא במצב של להתעסק בביקורת על מערכת המשפט. מערכת המשפט היא זו שצריכה לבקר את רשויות השלטון האחרות. היא זו שמגינה על אזרחי ישראל ומיעוטי. למה שאני אמין להם? אולי מי יודע איזה רודן פשיסט יושב שם במערכת המשפט, ואף אחד לא מבקר אותו, והוא מבקר את מי שבא לו, תופר תיקים למי שבא לו, כי זה מה שקורה באמת, ועושה את כל מה שבא לו, על פי או התפיסה הפוליטית שלו, או האינטרס האישי שלו, או להסתיר את השחיתות שלו. מי יכול, איזה גוף יכול לבקר פרקליטה ששרחה? מי יכול לבקר אותה? כשהיא רוצה להתנקם במפגינה, היא שולחת אותה ישר לבית המשפט ומזמינה את כל הפרקליטות, כשמנדלבליט הופך להיות היועץ המשפחתי שלה. גם פרקליטים ששרחו, כמו בכל גוף. אני מתנצל בפני שניכם, חברים, אנחנו מסמנים לנו כרגע שזמננו ממש קצוב, אבל יש זמן לעוד משהו קטן. מילות סיכום, מסר סיכום שלכם לצופים בבית. נתחיל איתך, נתנאל, יש לך 30 שניות למצלמה הזו להעביר את המסר, בבקשה. מדינת ישראל היא מדינה צעירה. העם היהודי הגיע לכאן מארצות רבות, חלקן דמוקרטיות יותר וחלקן דמוקרטיות פחות. יש ארצות דמוקרטיות שיש לנו מה ללמוד מהן, כמו ארצות הברית וצרפת, וגם לא חסר לנו מה ללמוד מהמסורת הדמוקרטית ביהדות, אחרי רבים להטות או מפרשיות שונות כמו תנורו של אחנאי ואחרים. מדינת ישראל היא דמוקרטיה, יש מה לשפר, יש מה לתקן, אבל אנחנו לא דיקטטורה. אוקיי, תודה רבה לך. אני מעביר את מילות הסיכום, מסר סיכום שלך, לצופים בבית, 30 שניות, בבקשה. אני רוצה לשאול אותך איפה מצאת שמאלני אינטליגנטי. אבל מה שאני רוצה להגיד, אני רוצה לצטט מדבריו של אהרון ברק, כשאני משתמש במילים, המשמעות שלהם היא מה שאני מחליט ותו לא. השאלה היא רק מי הוא האדון. אוי, סליחה, התבלבלתי, זה מילים של המפטי דמתי, ואני מתכוונת להמפטי משפטי. מה שאני אומרת זה ככה, עד שאנחנו לא נחזיר את המוצקות של המילים ללשון החוק, לא נפתור כאן שום בעיה אף פעם. צריך לקחת את כל הגותו של ברק, לסרוק אותו במסרקות לוגיקה, להוריד מה שסדר את עצמו, ומה שישאר אני לוקחת. לך, גלי, אני רוצה להודות גם לך, אני רוצה להודות גם לך, נתנאל, שהגעתם והנעמתם את זמננו במעט אקשן. אני כמובן רוצה להודות לכם הצופים בבית. ביום ראשון יהיה איתכם שי, אני אחזור בעזרת השם ביום שני, ואני מאחל לכם יום מקסים.